גם מתי סרי נהנה מאוד להופיע בתוכנית. זה טקסט דבילי! זה טקסט דבילי! אני לא יכול לעשות את זה! והנה, ארז ואברי עובדים על קטע ביחד עם הבמאי אבי כהן. ארז ואברי כותבים ומגישים את התוכנית. השניים חברים לא רק בטלוויזיה, אלא גם בחייהם הפרטיים. היחסים ביניהם חמים מאוד. מספיק! חבר'ה, די! פשוט נורא כיף לי לעבוד עם אברי, אני מרגיש כימיה איתו, הוא משלים אותי, אני משלים אותו, הוא אף פעם לא יוצא שאנחנו רבים על שום דבר באמת, ופשוט כיף, פשוט כיף לעבוד איתו. הכימיה בינינו בהחלט חוצה גבולות, לא רק בעבודה, גם מחוץ לעבודה, בבילויים, בחיים בכלל, אנחנו ממש כמו אחים. כאן מסביב לאולפני מימל שנמצאים בשכונת תל ברוך, מצולמים רוב הקטעים הכל כך משעשעים של התוכנית העולם הערב. כאן למשל, צולם הקטע המשעשע על משה המבודד. אני לא שודד, וכן הלאה. שם, על השיח, צולם המערכון המשעשע, האבטיח שעל השיח. ואילו... שם? לא. שם. המערכון על הקטנה צולם שם. שנייה? לא. אתה יודע אולי איפה צולם המערכון על הקטנה? ערב טוב. שמתם לב לשיפורים בתוכנית? שמתם. שקרנים. אין שיפורים בתוכנית. תיזהרו בפעם הבאה. כן, בבקשה. צופים בטוח, פינתו של סגה במילואים דן יריחו. ערב טוב. כאן שוב סגם במילואים דן יריחו, בפינת צופים בטוח. על הכיפק. השבוע לרגל פתיחת שנת הלימודים, מדבר על ביטחון בבית הספר. א', חבר'ה שהולכים לכיתה א', האם המורה מוכרת לכם? כמובן שלא, וגם אם כן, אזיקו מיד את זרועות הביטחון. חקירה קצרה, מונה הצרה. חקירה ארוכה, גם מונה הצרה. על הכיפק. היי, לסיכום. הנושא של הספרים והמחברות והילקוטים. אין להשתמש בספרים ומחברות וילקוטים מסיבות ביטחוניות. למה? ובכן, א', ככה, ב', ראי א', ג', מסיבות שלא ניתן עדיין לחשוף אותם. ילקוט הוא טעות, כל מחברת קטנה היא טעונה, ספר תמים הוא ספר תמים. על הכיפק. ב', 3.2, ג', סנדוויצ'ים. הרבה חבר'ה מביאים סנדוויצ'ים לבית ספר, השאלה היא מי ארז לכם את הסנדוויצ'ים. ומה יש בפנים בתוך הסנדוויצ'ים, מלפפון, עגבנייה וכיוצא בזה. אם אמא ארזה, האם זאת באמת אמא? אולי זאת מתחזה. אמא יש רק, לא, זאת אומרת, אמא יש לפעמים יותר מאחת. ליתר ביטחון דרשו מאמא תעודת זהות וסימנים מזהים. בדיקת אמא מונעת דימה. ככה חרוז, לא משהו על הכיפק אבל. וו, לסיכום, ג', 3, 2, 4, 5. ליתר ביטחון, אל תלכו לבית ספר בכלל. בית ספר הוא מקום מועד לפורנות. שבו בבית והמתינו להוראות נוספות. בבית שב, האויב יאכל את הלב. לא נורא. גם חרוז ככה, על הכיפק, אבל לא חשוב. עד כאן פינתנו צופים בטוח. כאן סגם דן יריחו, וזכרו כלל ראשון, צפייה בביטחון. על הכיפק, וזהו. להתראות. ביי. סליחה, בחור צעיר, סליחה. אדון יקר, אולי אתה יודע איפה ארז ואברי צילמו את המערכון של הקייטנה? לא ייתכן שזו הפינה מכתב וידאו, שהכתובת שלה מופיעה עכשיו על המרקע. שבה גם זוכים ביומן העולם הערב, ובו בין היתר האינפורמציה המדהימה, הטוענת כי מדען בארצות הברית מצא את הנוסחה לחיי נצח, אך מת, והנוסחה עבדה לעולמים. ועוד פרס הוא... פטיש העולם הערב, הפטיש שכל איש ירגיש, לא? סליחה, בשבוע הבא, בשבוע יש לנו שוקולדה מקופלת. ואת מי יש לנו הכבוד לארח כאן הערב, אם לא את תומר מחולון? שלום, תומר. שלום. מה שלומך? בסדר. שאלתך. ארז ואברי היקרים, יש לי אליכם שאלה שאלתית. בשביל מה צריך בכלל את קריינית הרצף? ובכן, תומר, שאלה יפה. את קריינית הרצף צריך כי...
הייתה, אני נשבע לך שהייתה סיבה שהיינו צריכים לקרנית הרצף. כן, אני זוכר. קרנית רצף! בואי, בואי שנייה. כן! אנחנו לא צריכים אותך יותר. תודה רבה, כל מה שעשית בשבילנו. שנה טובה. שנה טובה, באמת חג שמח. מועדים לשמחה. תקחי את המשכורת האחרונה. ביי, להתראות. ככה? בסדר, גם ככה אבא שלי אמר שנמאס לו לממן את התוכנית הטיפשית שלכם. כן. אבא שלי מממן את התוכנית! אלא, אתה משוגע, מה אתה מפנה אותה? מילה, מילה שם, יאללה, התנצל, מילה צ'אנס. זה לא בא. זרז, תראה, מה זה? מקור הבור, אדוני מחפש בור, זה המקום, כאן הוא ימצא כל בור שידפשו חפצה, בבקשה. כל בור שבור שאדוני רוצה. ובכן, מה אדוני רוצה? בור, בור, בבקשה, יש לנו את הבור הזה, זה הבור שהולך היום. כולם יש להם בור כזה, הבור של צהל בקריה, זה הבור הזה, אל תספר, זה סוד. ובכן, 3,000 שקלים, שנה מראש, אחריות, ויש לך את זה, זה הבור. זה גדול מדי, הבור הזה, יש לך איזה בור מדי אחר. למה אתה לא אומר, בור צרפתי לי עצמי בבית, יש בור כזה, בבית, 30 שנה. בבית? הוא לא מאבד טיפה, זה הבור, זה הבור שאדוני מחפש, זה הבור. אבל אתה לא מבין, אני צריך בור לבחורה. בחורה, למה אתה לא אומר בחורה, תגיד בחורה. איזה בור מיוחד, אתה יודע, בור אלגנטי. אתה מספר לי מה בחורות אוהבות. חביבי, זה הבור שבחורות מתות עליו. זה הבור. קטן, אינטימי, ורוד, חביב, זה בחורות אוהבות. כל בחורה היום יש לה בור כזה. בור סוד אני רואה. 310. 310. זה הבור. בור 310 לכל הבור. אדוני רוצה בור כזה? אתה יודע מה? מה? אני רוצה את הבור הזה, תארוז לי אותו, תעטוף לי אותו יפה למתנה, שים לי בור בגרש ונסגור עניין. מה לעשות לך? לארוז לי אותו, לעטוף לי יפה למתנה ולשים לי בגרש. אדוני רוצה לקחת את הבור? לקחת את הבור, קונים דבר, לוקחים בזור, בור. אדוני רוצה לחפור את הבור? לחפור את הבור. לעקור את הבור? לעקור את הבור, כן. לקחת את הבור מפה אל הערים הרחוקים, בלי חבריו הבורים? הבורות? הבורים. הבורים? ככה לקחת אותו? ומה יהיה פה? לא יהיה בור אחד, נכון? יכול. אדוני לא יודע, אין לו לב, אין לו חיים. קניתי לך מתנה בור, חייתי לך בור. קניתי לך בור. נמאס לי כבר מכל הבחורים האלה שמביאים מתנות בנאליות כמו בורות. מתי יקום כבר הגבר שיביא לי מתנה מקורית? ליפסטיק, רימל, איזה בושם יקר. אני אומרת לכם, גברים הם כאלה בורים בענייני נשים. זה חייב להיות פה בסביבה איפשהו. ערב טוב לכם, פסטיבל הג'אז באילת הביא אל תוכניתנו הערב ג'אז את הזמר, מלחין, יוצר, איש הג'אז, שמעון דן, ערב טוב. ערב טוב. אני מבין שאתה כבר הופעת בפסטיבל הג'אז באילת, ספר לנו על ההופעה. בהחלט יש לי רביעייה, רביעיית לוי, ואנחנו עלינו על הבמה ונתנו את הלהיט הכי גדול שלנו מכל הזמנים, בטליה, בטליה, אולי אתה מכיר, בעיבוד של ג'אז. אתה רוצה לשמוע? לא. בבקשה, בום, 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 בום. בקשה. אני רוצה לומר לך דבר מה, ואולי זה, זה לא המקום, אבל בכל זאת קיבלנו מכתבים רבים שטוענים שאתה בעצם לא זמר אמיתי, אלא פיקציה. פיקציה? כן, פיקציה. אנחנו פיקציה? כן. אתה יודע מה, אני אראה לך משהו, אה? חבר'ה, 1, 2, 1, 2, 3, 4. שיגעון, שיגעון. באצ'יה, באצ'יה, אני אלפני. כפיים, כפיים, שיגעון.